והציוץ היומי, רענן שקד. פייסבוק נגמור כמו הקומוניזם, רעיון ממש יפה על הנייר, שסחף מיליוני בני אדם לחיים של תלות, חוסר שוויון ופחד מתמיד, מאובדן זהות ופרטיות. איזו תחושה שפייסבוק לא תגמור כמו הקומוניזם? לא, גם הקומוניזם עשה עוד כמה דברים. הקומוניזם לא גמר. לא, גם הקומוניזם עגים כמה עשרות מיליונים. מתחילים ניצני קומוניזם בפייסבוק, ועובדה שבנצי גופשטיין עדיין לא יכול לפרסם. זה מטורף. מורידים לו את הדף. אבל אגב, הבנתי שברוך, הבנתי שברוך פותח מאוניברסיטה. לא אוניברסיטה, יש לו בית ספר, בית ספר פרטי, שהוא, וזה עד רבה, זה אפרופו הדיון על אוניברסיטאות. למה לא? בן אדם רוצה להקים בית ספר שלו ולחנך ברוח שמתאימה. של מי? ברוח? ישראל סבא. לא ברוח. ישראל צבח. רגע, אני רוצה להגיד משהו על זה. תראה, א', לא קומוניזם, אף אחד לא מכריח אותך להיות בפייסבוק. אף אחד. אתה יכול לקום וללכת. אבל הדבר השני הוא, וזה מאוד מתקשר למה שדיברנו קודם על האוניברסיטאות, האנשים שמחזיקים במידע לאורך כל ההיסטוריה, מהכמרים, אוהבי ילדים בסקריפטוריום, בכל מיני עיירות באירופה, ועד העיתונות הישראלית, וכל הממשלות בעולם, לא אוהבים שמידע מתחלק בין כל מיני אנשים. כל אחד שהוא מגיע לרמות האינטרנט, ועכשיו גם פייסבוק רוצה לשחק עם המידע. אבל מה יפה, שזה כבר לא יכול לעבוד ככה, כי אנשים פשוט יקומו. לא פוקויאני, אני בעד חופש ביטוי, ושכל אחד יגיד מה שהוא רוצה. לא, גם לא יכולים, גם בתוך המערכת שלהם, עם הצנזורה והחסימות, הם לא יכולים להשתלט על הכל. עדיין מידע זורם, ואז נגיד אם הם יחסמו אותך בגלל מילה מסוימת, אז אנשים מוצאים את הדרך להשתמש במילה אחרת, לפרסם את הדברים שלהם. והכי חשוב, עדיף פייסבוק. הרוח האנושות חזקה יותר גם מפייסבוק. אינסטגרם, אשר כל ממשלה כלשהי בעולם שתחזיק מידע. נכון. אני חושב שהדבר הראשון צריך להתחיל לקחת מיסים בכל מדינה ומדינה, מפייסבוק, גוגל וטוויטר, ולו כדי לשמוע על ה... אירופה כבר נותנת להם את זה. נכון, וגם אצלנו זה הולכים. ושתיים, רוצה לתקן אותך משהו, אנשים לא יודעים. מיסים? ומה יעשו עם המיסים? כל הקטע עם הכמרים, קודם כל זה נכנס רק במאה העשירית, האיסור, אבל הסיפור הכי מעניין, כי הזכרת לי, פתאום נזכרת. איזה איסור? אתה מפסיק, אתה קודם אותם, אני מפרץ את הנקודה עצמך. האיסור להתחתן, אבל הדבר המדהים, נכון? כי הכנסייה לא רצתה לאבד את הנכסים. תא וידועים הזה? התא וידועים, אתם יודעים למה זה נהיה בתא וידועים וסגור וכו'? כי כשהיו באונס, חלק מהכמרים, סליחה, מהדת הנוצרית, היו אונסים נשים, כאילו שהיו באות אליהם לוידוי, ואז ככה הם בנו את וזה הייתה השעה שלנו לשיתוף. כי אנחנו יהודים ואנחנו גאים ביהדותנו. אצלנו, אצלנו הכל בקדושה.